אבל עכשיו, סילבסטר. בכל סוף שנה יש את הדילמה הזאת, האם ולאן לצאת לחגוג. זה ידוע שכל המסעדות מלאות עד אפס מקום, עם ארוחות של שבע מנות. המועדונים מפוצצים, כל שנותר הוא לקוות שחבר טוב יחליט לעשות מסיבה, כי תכלס זה הכי כיף. השנה סוכנות ADD הרימה את הכפפה, והרימה מסיבה למיוצגים ולחברים הטובים. כשבצד אחד של הרחבה, ירון ברלד, ובצד השני, וונדר וומן. Up with it girl, rock with it girl, show them it. זה לא דווקא זה מורכב, גשם, אין מוניות וזה, אבל בסדר, חנינו קרוב. למרות הקור והגשם ובעיית החנייה בתל אביב, המפורסמים יצאו אתמול לחגוג את השנה האזרחית החדשה. איך את עם סילבסטרים? את חוגגת כזה פעם בשנה? לא, האמת שבדרך כלל אני בדרך כלל כאילו לא יוצאת מהבית, אבל השנה יצאתי, כבר הייתי בחוץ. תראה, אני קיבלתי אס-אמס שהולכת להיות מסיבה סודית ומצומצמת רק לחברים הטובים, טובים, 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 טובים. העיקר שכל התקשורת פה, כן? סודית. מיד אחרי אופירה הגיעה שיירה ארוכה של סלבס שלבשו את המעיל הכי חם שלהם ויצאו לספור את השניות האחרונות לקראת הנשיקה הראשונה של 2017. זה דבר שנראה לי לא עשיתי מאז התיכון, אבל יהיה כיף בטח. את מי אתה הולך או רוצה לנשק בחצות? אין אף אחד כרגע, לא. כרגע אני לא רוצה לנשק אף אחד. אני חזרתי לרווקות, כיף לי. זוגות נכנסו למסיבה גם אביב אלוש ונופר קורן, ישראל אטיאס ונעמי עידן. חג שמח, שנה טובה. מאיה ורטיימר ואסף זמיר, מושי קרוט ושירן בן שושן, טל תלמון ושני קליין, ג'ובאני רוסו והארוסה הטריה מאיה פישל. איזה גבר אני, אה? גלית גוטמן ויגאל אהובי וגם דנה פרידר והארוס דין שטרן. שלום, שנה טובה. שנה טובה. איחול. תברכי, תברכי. איחול. איחול. אחד, בריאות, אושר, חתונה בעזרת השם. הצלחה בחיים, בחברים, במשפחה, בעבודה. וזהו, שיהיה לנו עוד מלא סיבות למסיבות כאלה. אולי יש לנו איזה שעתיים עד נשיקת הסילבסטר, אבל אולי תעשו לנו עכשיו אחת. לא, אנחנו ביישנים. מה, באת היום לבד? לא יודע, זה כזה אחת חולה, אחת פה, אחת שם, אחת בהצגה, אנחנו... סכם לי את שנת 2016 ככה בשורה. אש! וששנה הבאה תהיה מדורה. אני חושב שמבין כל המפורסמים שהגיעו הערב, אתה עשית את השינוי הכי גדול בשנת 2016. כן, כן, תודה רבה. אני... יש לי גרס מטורף. זהו. אני אומר כאילו... הלכתי על הדיאטה. אני רוצה להיות בריא ורזה וחתיך. אז מה אתה הולך לעשות כדי שזה יקרה? הרבה הרבה, בועה. שמע, אני הדיאטה שלי זה יום ביומו, אני עושה יום ביומו, כל יום, כל יום, יום ביומו, אהלן, יום ביומו. קצת, זה קצת... יפה יום ביומו, הולך גיבינים, את לא מעניין אותו בכלל, יפה יום ביומו, מעניין אותי מאוד, מאוד מעניין. את ההצגה גנבה ללא ספק הכוכבת הכי בינלאומית שלנו, גל גדות, שהודיעה החודש שהיא בהיריון שני. קודם כל מזל טוב. תודה רבה רבה רבה. איך זה מרגיש? נהדר. כן? כן. שונה, דומה? נהדר, מרגיש טוב, אסירה תודה. תוכניות שמצפות לך? לא, מנוח. נו, תספרי לי שנעשה לך פפראצי קצת, מה אכפת לך? מנוחה, מנוחה. טוב, אז ביום ראשון אני... לא, מנוחה וכיף, ומתאינים את עצמנו עם משפחה וחברים, וכיף גדול. איך את מסכמת את השנה המדהימה שעברה עלייך? מדהימה ואינטנסיבית ומרגשת, וזהו. מה מצפה לך בשנה הקרובה? השנה הקרובה? אני אפילו לא יודעת, זה המצחיק. נראה. מה הכי בא לך? שיהיה רק טוב לכולנו. רק טוב שיהיה, שימשיך ככה. שתהיה לכם שנה מלאה בבריאות ואושר והצלחה, ושיהיה רק טוב.